להחזיק. באנו לשם כדי לכוונן את הצלונים. הם היו רוקים מהביצה, והאור הכי חזק בסביבה הגיע דווקא מהזרקורים של הצבא. אז הצפונים הרכים היו משנים כיוון ושועטים בנחישות אל מותם ביבשה. ואנחנו היינו רצים כמו גננות מחורפנות ועושים להם סוויץ' קטן כזה, כדי לכוונן אותם לניצוץ האותנטי של קצף הגלים. ליום אחרי, מארוחת בוקר, שאלתי את איציק, למה לא פשוט הרמנו אותם וזרקנו ישר עליהם? ובין השיניים המזוקות, תקפצץ לה.